אותך, בא לי לעשות אותך דווקא. מהחצי השני רוצה עוד זמן, עוד דקה להיות איתך, עוד דקה להיות ביחד. שותה לי את הדם, חצויה. רוצה שנצא לתל אביב? לא באת לאסוף אותי, לא מגניב. אפילו שגדלתי ברמת אביב, כולם יודעים מה עושה שלי מלוד. האנגלית שלי לא very good. אל תדליק אותי, תדליקי את הדוד. עשה לי משהו שיכניס אותי למוד. ינון, שים לי הוד. מהרגע הראשון כבר התאהבתי, במתנת הלב שלי נתתי, כזאתי עדינה עם יופי קלאסי. היא גם שומעת פר